שלום לכם, ושלום יגאל. אהלן? טוב לראות אותך שוב. בואו נדבר קצת על הומור. לכאורה, מדע דבר נורא שכלתני ולוגי, אבל אתה משתמש המון בהומור כדי להנגיש אותו. הפוך, הומור הוא נורא שכלתני ולוגי, אני מתפלא שהוא מצחיק בכלל. זאת אומרת, כל כותבי ההומור, גם אם הם לא יודעים את זה, מהמם. הם קצת מתמטיקאים, יש שם, הומור עובד במבנים, אנחנו עובדים גם בחפרנים, גם בעבודים בריבוע, אבל כל מי שכותב הומור עובד במבנים, זה מאוד מאוד לוגי, לא סתם לואיס קארול, את מהמם. יודעת, נגע גם בהומור, גם כן. בלוגיקה, זה הולך ביחד בכלל. התיאוריה שהכי אני אוהב על בדיחות, זה שבדיחה זה בעצם לוגיקה ורגש שעולים ביחד, זה בעצם היגיון ורגש שעולים ביחד, ואז בבת אחת ההיגיון נשמט, ונשאר רק רגש, ובגלל זה אנשים צוחקים, אהה, כדי לפרוק את הרגש. אז הומור הוא מאוד מאוד לוגי, אהה. אין המון הבדל, אני רוצה לחשוב, בין הומור לבין מדע, ולכן גם מדע יכול להיות מצחיק, כי הומור זה בעצם הסתכלות על החיים. הרבה פעמים אנשים צוחקים כי אנחנו נותנים להם איזושהי תובנה, אהה. מסתכלים על העולם ורואים איזה משהו ומסבירים פתאום איך הוא עובד, וזה מאוד מצחיק אנשים. עשינו את זה המון בחפרנים. החפרנים בעצם, חזרנו לליירים של החפרנים, אז יש שם מדע. מעל הכל, אגב, אני חייב להגיד בקשר לחפרנים, היא לא תוכנית שבאמת ניסתה ללמד, מהמם. אלא היא תוכנית שנשאה על דגלה את ערך הסקרנות. אוקיי. זאת אומרת, אנחנו לא בהכרח חשבנו שכל ילד יבין שם את מבנה האטום, מהמם. או למה העורבים הם חכמים, מהמם. אבל אמרנו לילדים, תשמעו, סקרנות זה חשוב, תסתכלו על העולם מסביב, אל תפחדו לשאול נכון. שאלות. איפה הייתי? איבדתי את ה... דיברת על זה שההומור הוא מאוד לוגי, ולכן זה לא מפתיע אותך בעצם שמדע יכול להיות נכון, מצחיק. אז מה שעוד עשינו בחפרנים, זה גם חשפנו את הקרביים של החברה ושל הטלוויזיה. זאת אומרת, הראינו לילדים את המאחורי הקלעים של הטלוויזיה, וגם זה מאוד מאוד הצחיק אותם. אז אני חושב שבסופו של דבר מדע, זאת אומרת, הקשר בין מדע לבין הומור יכול להיות מאוד מאוד טבעי. מהמם. עשינו, דיברנו קודם, אני מעריץ של The Infinite Monkey Cage, מהמם. שזו תוכנית רדיו של בריאן קוקס ורוברט אינס, בעצם מפגש בין קומיקאים לבין מדענים, וכשאת שומעת את זה, המפגש הוא מאוד מאוד טבעי. א', הקומיקאים הופכים להיות טיפה יותר מדענים, המדענים הופכים להיות טיפה יותר מצחיקים, ובסופו של דבר זה מפגש בין אנשים שמסתכלים על העולם, שואלים שאלות, ואז כל אחד, כמובן, הקומיקאים עושים את זה כדי להצליף, כדי להעניש, כדי להצחיק, המדענים עושים את זה כדי להסביר, כדי למצוא פתרונות. זה נשמע על פניו קצת פרדוקסלי, כי בעצם אם אתה מוסיף תוכן, אתה מוסיף משהו שצריך להתרכז בו, אתה מוסיף משהו שצריך לחשוב כדי להבין אותו, אתה בעצם יוצר איזשהו עומס קוגניטיבי לכאורה, יותר קשה להבין עכשיו איזשהו מידע מורכב שאתה לא מכיר, כי רק נתת לבן אדם עוד משהו אוי, להתרכז בו. אני חושב שאני מקל על העומס הקוגניטיבי. קודם כל אנחנו יודעים שהומור מפחית חרדה. זאת מהמם. אומרת, ילדים, בטח בעבודים בריבוע, מתמטיקה, אני חושב, הבעיה של מתמטיקה זה חרדה. מהמם. לא, הבעיה של מתמטיקה זה חרדה, ואני חושב שהומור ידוע כמפחית חרדה. אנחנו צוחקים, אנחנו נרגעים, כל הסטרס יורד. יש עוד משהו שלמדתי עכשיו כשעשיתי, אנחנו תוך כדי, הנה, אני מאחר ליום צילום של דוקו רפואה בכאן 11. אהה. בדוקו רפואה המנחים הם רופאים, מהמם. אוקיי? עכשיו, שמתי לב מה קורה ברגע שהמנחה, הרופא, מתבדח, עושה משהו מצחיק. פתאום נוצר איזשהו סוג של, תגידו פה בטכניון, סינכרון מוחי, אהה. פתאום גם המדען הוא אנושי, יש משהו מאוד חשוף בהומור, כשאם אני אנסה להצחיק אותך, אני נחשף, כי או שאני אצליח, או שאני לא אצליח, ואז כאילו, אז אני שם בחוץ ואני חשוף. יש משהו במדען, סלש רופא, שמתבדח, שאומר, אוקיי, אני אנושי, מהמם. אני אנושי, את אנושית, זה אומר שהמידע שאנחנו נחליף עכשיו, הוא מידע ששני בני אנוש יכולים לחלוק, אני לא נמצא שם במגדל השן שלי, כן. ומספר לך כל מיני תיאוריות. אהה. נהפוך הוא, אנחנו שנינו בני אדם שמנהלים שיחה, ואני חושב שהומור
זה כלי מדהים להפוך את השיחה לשיחה של בני אדם. כאילו, אתה יודעת, אחד מהכלים, אני גם חושב, אני בעצם, שנים הייתי מורה לפסיכומטרי, אוקיי? ולמה השתמשתי בהומור? השתמשתי בהומור כדי להשאיר את אתה יודעת, attention, להשאיר את הכיתה איתי. אבל בשלב מסוים הבנתי שלספר סיפורים אישיים שקרו לי היום, שיצחיקו את הכיתה, זה אולי כלי הרבה יותר טוב. כי הם גם צוחקים, הם גם מתחברים אליי באיזשהו מקום, ואז האינפורמציה שעוברת בתוך הכיתה, אני חושב שהיא עוברת הרבה יותר טוב. תחום חדש שלמדתי רק עכשיו, סינכרון מוחי, ואתה משתמש בו מאוד יפה. ואני כבר משתמש בו. אז אנחנו אומרים הומור, אבל בעצם יש המון סוגים של הומור, נכון? יש האנשה, ויש סלפסטיק, ויש ליצנות, ויש משחקי מילים, הם כולם מתאימים לכל דבר? זה עניין של גיל. זאת אומרת, בחינוכית אנחנו פונים לגילי 7 עד 9, הנה עכשיו יש לי קבוצת מיקוד בבית, הילדה שלי בת 9 עכשיו, הם מתאים על משחקי מילים, זאת אומרת, את יודעת, תבואי לאנשים מבוגרים משחקי מילים, זה, איך אומרים באנגלית, it's frowned upon, כן? זה לא לעניין. האנשה היא כלי מופלא ללימוד ילדים, במיוחד, תראי, בעיניי הכלי הכי טוב הוא אנימציה, ואין לנו כסף לאנימציה. השלב הבא אחרי אנימציה היא סוג של האנשה, וזה מה שעשינו הרבה בחפרנים. לא התביישנו להשתתות, אם דודו והצוות צריכים עכשיו להיות עורבים, הם יהיו עורבים, אם יובל צריך להיות אלקטרון, הוא יהיה אלקטרון, אם יובל צריך להיות קרני אור, אז הוא יהיה קרני אור. אני חושב שזה כלי מופלא, הוא כאילו השלב, וכמובן עבודים בריבוע, הוא כאילו איפשהו באמצע, בין אנימציה ללא אנימציה. אז רגע, אז אני חייבת לשאול אותך, כי בין הצופים שלנו יש גם מדענים, ומי שרוצה להיות מדענים, וגם מורים. כן. והרבה מורים במיוחד בתחום הביולוגיה, אם יש דבר שמטריד אותם זה האנשה, בגלל שהם מבלים את רוב ימיהם בלהסביר לתלמידים שהצמח לא רוצה לעשות משהו, והאיבר לא רוצה לעשות משהו, והאורגניזם לא רוצה להתפתח בצורה מסוימת, ואז אני יודעת מה, התלמידים שלהם רואים את החיים, הסדרה המופלאה, סדרת האנימציה המופלאה, ורואים שיש שם כדורית דם אדומה, והיא רוצה להגיע, והכדורית דם הלבנה, היא רוצה לתפוס את החיידק, והם מתחרפנים מזה. אז יש לנו יתרונות גדולים באנשה, כי הילדים יזכרו שיש דבר כזה כדורית דם לבנה וכדורית דם אדומה ומה הן עושות. מצד שני, זה נותן איזושהי תפיסה מאוד שגויה לגבי איך העולם מתנהל. small price to pay, אני חושב, ואת יודעת, אפשר לתקן את זה בהמשך, זאת אומרת, אני חושב שאגב, אינטנציונליות זה משהו שאי אפשר לקחת מילדים. הבת שלי עדיין, את יודעת, היא מודאגת עם הענב האחרון בצלחת. נעלב מזה שהוא האחרון, אם לא אכלתי אותו, זה, בואי, לא תקחי מהם את האינטנציונליות, אבל כן, הכנסת המון חיים לתוך הלמידה. עכשיו, יותר מזה, אני אומר, אם יש מורים שצופים בנו עכשיו, ילדים הם יצרני תוכן מופלאים עכשיו, מה שהבת שלי עושה, את יודעת, בסרטונים שהיא מצלמת בעצמה, הוא מדהים. תנו להם לשחק את האלקטרון, את כדורית הדם, את הזה, תנו להם ליצור את התוכן, הם יעשו את זה בצורה מדהימה. אני חושב שהאנשה, small price to pay. צריך לפתוח את הדלת, תיקונים אפשר לעשות אחר כך. מעניין. טוב, אז שאלה אחרונה עבור אלה מצופנו שאינם תסריטאים למחייתם. איפה כדאי ואפשר להשתמש בהומור כשהם מנגישים מדע, והאם יכולים להיות לזה גם אספקטים, תוצאות שליליות? אני לא יכול לחשוב על תוצאות שליליות להומור, כי שוב, אלא אם אתה חושש להיות אנושי. אני חושב שמה שאמרתי קודם, השימוש בהומור הופך אותך לאנושי יותר ולכן נגיש יותר, ואז מי שנמצא בחדר או בהרצאה או דרך איזשהו מדיום אחר, יקשיב לך יותר כי זה עוד בן אדם. אני חושב, אני קורא פה בפנייה נרגשת, תנו לאנשי מקצוע, סתם. אני חושב יש הרבה מדענים שחוששים להשתמש בהומור, להשתמש בז'אנרים מסוימים. אני חושב שאפשר לבצע חיבורים, זאת אומרת לא להתבייש ללכת, לחפש תסריטאי, לחפש כותב הומור, לחפש יוצר תוכן, להגיד לו, בוא אני רוצה להנגיש את המחקר שלי, אני רוצה להסביר לציבור מה אני עושה, להסביר לתלמידים שלי מה אני עושה. אני חושב שאפשר ליצור
חיבורים טובים. Because not everyone is a writer, אז אפשר ליצור את החיבורים האלה בין מדענים לבין יוצרי תוכן, קומיקאים. עשינו, זה היה לנו ניסיון לא רע בכלל, שחזרנו סוג של Infinite Monkey Cage עם מדענים וקומיקאים, זה היה ערב על יסודות, וזה היה מדהים, כמו שאמרתי קודם, המדענים נהיו יותר מצחיקים, הקומיקאים נהיו יותר מדענים, זה היה מופלא. בדרך לפה שמעתי פודקאסט שנקרא David Baddiel Tries to Understand, קומיקאי הולך, הוא מנסה ללמוד נושא מדעי די סבוך, וזה מופלא, כי זה, עוד פעם, זה מישהו מאוד מאוד אנושי, שנתקל בחומר מאוד קשה, אז אני חושב שהתשובה היא בחיבורים, בסופו של דבר. יגאל, אני גם רוצה להודות לך על החיבורים האלה, וגם על זה שבזכותך אני לא מרגישה אשמה כשאני משאירה את הילדים מול הטלוויזיה. תודה לך שבאת. תודה, היה כיף. ותודה לכם.